שלום חברים, כמו שהבטחנו לכם, אנחנו עושים עכשיו את ההגרלה, מי מקבל כרטיס חינם, דבר ראשון את הכסף חזרה מהמיטאפ שהוא שילם, ושלושה כרטיסים של 50% הנחה למיטאפ הבא. אוקיי, לכל מי שפספס, זה היו התנאים פה. כתבתי 2.5 כרטיסים, כי זה שלושה כרטיסים של... של 50% הנחה ועוד כרטיס של מחיר מלא. ומי שזכאי למעשה לזכות זה כל מי שהצטלם עם ביבר, שם אותו על הפיד שלו בפייסבוק ושיתף וסיפר למה הוא אוהב את הפורום שלנו וקישר חזרה אלינו. וגם נתנו אפשרות גם לאנשים שלא היו במיטאפ או שלא היה להם תמונה לעשות את זה עם... עם אפילו ציור של ביבר. אז בואו נראה מי המועמדים שלנו. רק רגע. אוקיי. עכשיו אנחנו נגריל מספר בין 1 ל-4. ענת סגל עם מספר 1. סגית איבגי, מספר 2. אפי דניאלי, שהיה יזם מרצה אצלנו, מספר 3. ומספר 4, רונן. אז אנחנו הולכים פה, אתם רואים בגוגל, אתה כותב randomize number, אתה עושה מינימום, מקסימום, נעשה מקסימום. 4. ועכשיו אנחנו לוחצים generate. 3, 2, 1. בוף, 1. מי היה 1? ענת. אוקיי חברים, יש לנו זוכה, ענת סגל. אנחנו נשלח לה את הכסף חזרה בזכות זה שהיא שיתפה, ובנוסף כל שאר החברים מקבלים 50% הנחה למיטאפ הבא. מזל טוב סגית ואפי ורונן. אז יאללה, שיהיה לכם יום ראשון נחמד ולהתראות.